חברים, אנחנו הולכים לספור יחד אל הגמר הזה. נהגים מאחורי הקווים, טייסים, מוכנים. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גמר! גמר! לדיסטריקט הרביעי והאחרון של ישראל. לפני שאנחנו ממשיכים לצ'מפיינשיפ, בוא נראה מה הקבוצות האלה יכולות להראות לנו. הברית הכחולה קופצת ליתרון עם גיר אוטונומי, אבל אנחנו יודעים שהמשחק הזה עוד ארוך. מיד אנחנו רואים הופרים משתחררים על הרצפה וגירים מותקנים במהירות. 3-3-3-9 במבלבי מנסים לאסוף מהרצפה את הגיר והם עושים זאת בהצלחה. גיר אצל במבלבי והם שועטים לצידו השני של המגרש. בינתיים מצליחים להתחמק מההגנה של אוניקסטרוניקס אלה הניטים. מתיישרים מול עמדת האיסוף של הנהג של הגירים, אבל לא מצליחים לקבל את הגיר. הם ינסו פעם נוספת, אבל יש פה קושי באיסוף הגירים. במבלבי והניטים לא מצליחים לאסוף את הגירים. הנה במבלבי מנסים, אבל נראה כאילו זה נותן יתרון לברית האדומה לשעות קדימה עם עוד גירים ולנסות לגנוב את הניצחון הזה כבר בשלבים הראשונים. AIS פלקנס מנסים להתקין גיר, אך הוא לא מצליח. השחקנית האנושית של הפלקנס מסמלת עוד שני גירים ויש להם רוטור שלישי. זה גם המצב עבור הברית הכחולה. יתרון דק לברית האדומה כרגע. הנה עוד רוטור, עוד גיר מותקן עבור הברית הכחולה. האם הברית הכחולה תוכל להתקין את הגיר האחרון? הגיר אצלם ביד, הגיר מותקן, ברית כחולה. רוטור שלישי מסתובב והם קופצים ליתרון. ההופרים משוחררים על הרצפה. ב-30 השניות שנותרו הם מאוד מקשים על הקבוצות, אבל הטיפוס עוד יכול להכריע את המשחק הזה. אנחנו רואים שיגור של כדורים בשנייה האחרונה של במבלבי. 16 שניות נותרו, יתרון של 100 נקודות. כבר רובוט ראשון באוויר, אלה גרין בליץ. 3-3-3-9 באוויר גם כן, הפלקנס באוויר גם כן, היתרון חוזר לברית האדומה, ובשנייה האחרונה יש לנו טיפוס של הניטים. חברים, שימו לב, לפני שאנחנו עוברים לתוצאה, אנחנו מיד נקיים את רכס חלוקת הפרסים, לכן אנחנו מבקשים שני נציגים מכל קבוצה להגיע במהרה למגרש. אנחנו מיד נערוך את רכס חלוקת הפרסים, לכן שני נציגים במהרה למגרש מכל קבוצה, תודה. התוצאות כאן, חברים, שימו לב, משחק הגמר הראשון נגמר בניצחון כחול! הברית הכחולה עולה ליתרון 1-0, 257 מול 233 נקודות של הברית האדומה. ברית מספר 3 מנצחת את משחק הגמר הראשון.